בעצם מוקם מעט מאוד. ואני אשתדל לרוץ איתו, ואפילו לא אתחיל מיד במצגת, אלא אקפוץ לחלק השני של המצגת. בעצם ישנם ארבעה נושאים שמאפיינים את בתי הכנסת בארצות האסלאם. האחד הוא בית הכנסת הבזיליקלי, עליו אני לא אדבר, כי זה גם מוכר יותר. כן, לא, אני בכוונה נושא נוסף שהוא נושא מרכזי בבתי הכנסת האלה זה החצר שלנוכח בית הכנסת. הנושא השלישי הוא הדו-קוטביות בבתי הכנסת שמופיעה רבות בעולם האסלאמי. והנקודה הרביעית זה בתי כנסת של הכלואים בתוך ארבעה עמודים מרכזיים. אם יישאר לי זמן, אני אדבר גם על שימוש במסגדים כבתי כנסת. אז אני אתחיל בחצר. וכאן אני חושב שאני יכול כבר לעבור למצגת השלמה. זאת סוסיא, וזו תמונה של חצר לנוכח בית הכנסת. מעניין הוא למה נזקקו לחצר באזור, בתקופה של המשנה והתלמוד. אנחנו מוצאים חצרות גם בכפר נחום, אנחנו מוצאים בסוסיא ובעוד מקומות, ונאמר שבתי הכנסת לרב עמי ורב עשי היו 13 בתי כנסת בטבריה, והם התפללו בהם באותו מקום ששם הם למדו, כלומר בין העמודים. מה זה בין העמודים? זה כנראה בין אותם עמודים שהקיפו את החצר, הפריסטיל. ומדוע? כי המקום הזה הוא מואר במשך שעות רבות יותר מאשר פנימיותו של בית הכנסת, ולכן במקום להתפלל בתוך בית הכנסת, היו מתפללים בתוך החצר ששימשה אותם כמקום לימוד. אז זו נקודה מאוד מעניינת למחשבה. וכאן אנחנו רואים את התכלית של סוסיא, אתם רואים את החצר והכניסה אל בית הכנסת, שכפי שאתם יכולים לראות היא בנויה בקירות מאוד מסיביים, ומעט אור היה חודר פנימה, ואילו כאן ניתן היה לשבת וללמוד. מקום, אחד הדוגמאות של בתי כנסת בעצם מאותה תקופה ושהם הגיעו עד ימינו זה בית הכנסת של חלב, ששם ישנה בעצם בית הכנסת סורטח על ידי ראושנברג, ואנחנו רואים כאן שהוא מחולק לשלושה, אבל למעשה החלק המערבי נוסף במאה ה-18, למעשה רק שני החלקים, המרכזי והמזרחי, היו גם לפני כן, בתקופה שבית הכנסת נבנה. כנראה שבית הכנסת נבנה קצת אחרי שנבנו בתי הכנסת הגליליים. אנחנו יודעים מכמה דברים, מכמה עובדות, שאני לא אכנס עכשיו לתוכנן, שבית הכנסת קיים כבר מהמאה השמינית בביטחון. עכשיו, כאן אנחנו רואים דבר מעניין, חצר, פתוחה לשמיים, ובזיליקה עם שתי שורות עמודים, שורה אחת ושורה שנייה, שהיא החלק המקורה של בית הכנסת. ואם אנחנו נסתכל על המודל שמופיע בבית התפוצות, אנחנו רואים את החצר המעניינת הזאת,
כאשר מימינה ישנו האזור של הבזיליקה, ויש לנו עדות של נוסע מאיטליה בשם פייטרו דה לה ולה, שמגיע לשם בשנת 1625, והוא אומר דבר מאוד מרתק. הוא אומר, בתוך בית הכנסת, בחצר, יושבים כל היהודים המדברים ספרדית, או במילים אחרות הפרנקוס, ובצד, בחלק המקורי, יושבים מתפעלים המוסתערבים. זאת אומרת, שני בתי כנסת סמוכים זה לזה, אחד פתוח לשמיים, אחד סגור, וכאן מתפלל, בחצר מתפללים הפרנקוס, זאת אומרת, גולי ספרד. עכשיו הוא אומר דבר שקשה להאמין, בתוך בית הכנסת הזה הפתוח, יושבים גברים ונשים יחד במשפחות משפחות, לא כמו אצלנו באיטליה שאנשים נפרדות בקומת עזרת נשים, אלא יושבים כאן משפחות משפחות, גברים ונשים יחדיו. זה דבר מעניין, שאני אומר את זה לאנשי חלב, הם אומרים לי, הוא לא יודע על מה הוא דיבר. אבל הוא ידע טוב מאוד על מה הוא דיבר, והוא השווה את זה למה שקורה באיטליה, והסיבה היא מאוד ברורה. אלה יהודים שעברו תקופה של בעצם התנצרות בספרד, ברחו מספרד יותר מאוחר, לא ב-1492, ואז הם יושבים, מגיעים לחלב, וממשיכים במנהג שהיה מקובל אצלם שם. במשך הזמן המנהג הזה התבטל. אבל אז, 1625, כמה עשרות שנים אחרי הגירוש, זה קורה. ואגב, החצר האופיינית הרחבה הרבה יותר של המסגד הגדול של דמשק, בעצם מזכירה את מה שאנחנו ראינו קודם, זאת אומרת, זה חצר יותר קטנה כמובן. אגב, כאן היו שבעה ארונות קודש, כאן היה החלק, מתחת לזה היה בית הכנסת של המוסתערבים, ולימים זה החלק שמתחת לחלל הזה נהפך למקומם של הספרדים. בתוך שבעת הארונות האלה, השביעי המצוי יותר בצד הצפוני, היה מה שנקרא מערת אליהו, ושם היה מוחבא כתר ארם צובא, וזה סיפור אחר שיסופר בהזדמנות אחרת. אני מסתכל על המסגד הזה, כך היה נראה המסגד, אני לא אפרש כאן, יש הרבה מה לספר על זה, אבל אני לא רוצה להרחיב את הדיבור. אנחנו מסתכלים על בית כנסת אחר לגמרי, בג'רבה, זה בית הכנסת הגריבה, ולפי שחזור של פינקרפלד, אנחנו רואים שזאת הייתה חצר מוקפת עמודים, עם בית כנסת רצוף עמודים מבפנים, היום בית הכנסת נראה ככה, והנה אתם יכולים לראות, זה רק החלק הזה, אנחנו רואים את החלק הזה, שהוא בעצם כך נראה היום בית כנסת הגריבה בתוניסיה. בית כנסת אחר שאני רוצה לדבר עליו, שהוא לא נמצא בצפון אפריקה, אלא נמצא על יד הפרת בין סוריה לעיראק, זה בית הכנסת הזה שנקרא דורה אירופוס. בית הכנסת, אתם רואים שחצר נמצאת לנוכח בית הכנסת, אנחנו יכולים לראות את החצר כאן בתוכנית, אנחנו יכולים לראות גם אקסונומטריה כזאת, החצר, הכניסה פנימה, ספסלים סביב סביב, וגומחה אני לא יודע אם זה ארון קודש, יש סברה שזה היה מקום ששם גללו את ספר התורה. ועל יד הגומחה הזאת, מעין דירוג שעליו ישב, מי ישב שם? ישב שם החזן. מה זה חזן? יש ויכוחים גדולים. טענתי היא שזה ההגדרה המקבילה למושג היווני, אפיסקופוס, זאת אומרת, הצופה מלמעלה, החוזה מלמעלה. זאת אומרת, חזן מסתכל, הוא מסתכל על הקהילה מלמעלה. וכאן אנחנו רואים את אותה הגומחה, שכנראה לא שימשה כארון, כי אחרת לא היו טורחים לשים את הקומחייה בפנים,
ואת כל הציורים. אני לא אכנס, לא אפרט, ואני רק רוצה להראות לכם שוב את מקום הדירוג, סליחה על איכות השקופית, וכאן את הארון, ובמקום הזה, זה בעצם מקביל למנבר שנעשה 300 שנה, 400 שנה אחרי זה במסגדים. אנחנו רואים כאן את המסגד הסולטן חסן בקהיר, ואתם רואים את הגומחה גם כאן, אתם רואים את המדרגות שעליו ישב האימאם, ולדבר הזה קראו המנבר, המחרב, ולזה קראו המנבר, המגדל הזה. אז חשוב לנו, כי אנחנו מוצאים שבכתובים מופיע על... אני מביא עכשיו את לבוש אור החיים, ובמקום שעושים תיבה בבית הכנסת שעומד שם משיע ציבור, וכן בבתי כנסיות שלנו, האלמימברה עם השליח ציבור לתיבה בתוך האלמימברה, ושם יש ויכוח גדול אם הוא נמצא בתוך החלל והוא עשירי למניין או לא. הדבר המעניין הוא שנוהגים להקיף, זה כתוב בפרי מגדים, נוהגים להקיף את האלמימברה בספרי תורה. יש ג' פעמים ויש ז' פעמים. זאת אומרת, שאותו מנבר יכול היה לשבת במרכז בית הכנסת, ואז מקיפים אותו, או יכול היה לשבת בקיר שפונה מנגד לארון הקודש, ואנחנו מיד נראה את זה. כאן אנחנו רואים מחזור בצפון איטליה עם איור של בית כנסת, אנחנו רואים ארון מצד אחד, והתיבה או הבימה בצד השני. על זה אני קורא בית כנסת דו-קוטבי. והנה יש לנו כאן דוגמה לכך, בספרד עצמה של בית הכנסת, שנאמר שהוא, הוויז'ניצר טוענת שהוא מ-1315, כנראה שזה קדום יותר, ואנחנו רואים כאן שיש מקום לארון קודש, שזה חדר בזכות עצמו, ועוד גומחה שהיא נראית כאן, ואליה הוסמך המנבר המפורסם, וסביב סביב ישנה כתובת שאומרת כך: צווארך כמגדל הלבנון, מגדל, מגדל עץ, כן? צווארך כמגדל הלבנון, צופה פני דמשק, ומה יש במגדל הזה? עליו תלויים בנוי לתלפיות, שהמדרש אומר, בנוי לתלפיות, שכל הפיות מכוונות אליו, וזאת אומרת שזה המקום שמשם יוצאת התפילה והפיות מכוונות אליו. אלף המגן תלוי עליו כל שבטי הגיבורים. זאת אומרת, עליו היה השלטי, מה שנקרא קודר, זאת אומרת שלטי מלכות הרגון, ואנחנו נראה את זה בהזדמנויות נוספות בהמשך. וכאן ישנה כתובת שאי אפשר לא לקרוא אותה, באותו בית כנסת, מקדש מעט ונווה תעודה, אני קורא, שכללו יצחק מחב, בן הגביר אפרים, ודבה, הוא נפטר, שנת 75, על זה מסתמכים, מסתמכת ויז'ניצר לומר שזה 1315, אולי הוא היה בן 75, כן שאה, כן שאה השם, יוד למד, כמו, זה קיצור כזה של האל, זה לא זל, וחיש לבנות ירושלים. זאת אומרת, מבקשים את בניית ירושלים ובנייתו של בית הכנסת. בית כנסת מושפע מספרד, בצפון אפריקה, בית כנסת אבן דנן בפז, אתם רואים שהבימה כלואה בתוך קיר, בתוך מעין נסגה אחורית, ובחזית הזאת אנחנו רואים את ארונות הקודש, דו קוטביות, ארונות קודש מצד אחד, והבימה בצד השני, כמו שראינו בקורדובה מקודם, בטרנזיטו של קורדובה. וזה הבימה שהיא כלואה בחלק האחורי של בית הכנסת בפס.
זה מופיע באיטליה בהרבה מאוד בתי כנסת, אני אביא רק דוגמה אחת, בפזר או בית הכנסת הספרדי של פזרו, שהוא בעצם לא שייך לנושא, כי שם לא היו המוסלמים, אבל אנחנו רואים כארון קודש מצד אחד, והבימה בצד השני, זאת אומרת, הדו-קוטביות כאן מקבלת את ביטויה האולטימטיבית. כאשר הבימה נמצאת בחלק המערבי של בית הכנסת. אני מגיע לטורקיה. זה בית כנסת שנקרא אחרידה או אחרידה. יהודים הגיעו לטורקיה ממקדוניה, מעיר בשם אחרידה, והם בנו את בית הכנסת הזה. וכאן יש דבר מעניין, בית הכנסת הזה בנוי בשני חלקים. החלק הקדמי, החלק האחורי, נבנה על ידי יהודים שהגיעו ממקדוניה ב-1430, החלק הקדמי שצורף אליו זה החלק הזה שנבנה על ידי יהודים מגורשים מספרד, והם בנו את התיבה כמו ספינה שנוצעת ומגיעה לחוף מבטחים. וכאן אנחנו רואים את הבימה הזאת, וכאן אנחנו רואים דבר מעניין. יש כאן בימה, ויש כאן בימה עליונה. ואנחנו את התופעה הזאת אנחנו נמצא בהרבה מקומות, בעיקר בטורקיה, אבל גם בקוצ'ינה, אנחנו תכף נראה את הכל. איפה בטורקיה? זה באיסטנבול, אבל יש, אנחנו נראה גם בתי כנסת באיזמיר ובתי כנסת בבורסה. זה אותו בית כנסת שראינו עכשיו. כאן ישנו בית הכנסת גירוש בבורסה. שימו לב, גם כאן ישנה בימה אחורית מוגבעת מאוד, ובימה חסרת חשיבות במרכז, ויושבים סביב סביב. מעל הבימה, התיאוריה שלי היא שמעל הבימה הזאת אמרו את התפילות של קבר. ומעל הבימה הזאת קראו בתורה ואמרו את התפילות של קבר. מעל הבימה הקטנה הזאת אמרו את הפיוטים. והציבור שיושב סביב הבימה הנמוכה הוא אותו ציבור שמיועד לענות לפיוטים. כי הפיוט הוא לא רק מה שהפייטן אומר, אלא מה שהוא גורם לאלה שיושבים סביבו להשלים ולענות, מעין שירת מענה. עוד בית כנסת כזה, זה בית כנסת מיור, שיהודים שעברו, ברחו מספרד, עברו דרך מיורקה, והגיעו במאה ה-16 לאיזמיר, ואנחנו רואים שוב, בימה אחורית ובימה מרכזית, הזאת בשביל תפילות הקבע, וזאת בשביל הפיוטים. יש דו שיח בין שתי הבימות האלה, וישנו ציבור שיושב סביב סביב, שהוא בעצם הפייטן שיושב כאן, בתנועות הגוף שלו, מנחה את הציבור שסביבו, לענות לפיוטים שלו. זה שוב בית כנסת מיור לגולי ספרד בעיר בורסה. סליחה, אני טעיתי. והנה אתם רואים כאן את הבימה האחורית, והבימה הקדמית חסרת חשיבות, אבל זה הפייטן, הוא עושה את רוב התפילה. והנה אנחנו מוצאים דבר אחר, ואני עובר לנושא מקביל, זה הסמל של הכינוס הזה דרך אגב, זה האגדה האחות של אגדת הזהב, ומה אנחנו רואים כאן? ארבעה עמודים שנושאים תקרה, ארבעה עמודים. ביניהם המגדל העץ שעליו עומד החזן. זה שכתוב כאן, בעל הבית ובני ביתו שאומרים את האגדה, אין לה שום קשר לציור שיש לו. אבל כאן אנחנו רואים, זה לא הכניסה לבית הכנסת. זה ארון הקודש. ואנחנו נראה את ארון הקודש. הנה, ארון קודש כזה, מבית הרגון, נמצא בסיציליה, עם סמל של המלכות הרגון, שלטי הדימורים אמרנו, נכון? וכאן אנחנו רואים את הארון הזה, וכאן כתוב בית ישראל לכו ונלכה, וזה לפי זה קבעו את התאריך, שזה בסביבות 1470. אז הנה זה אותו ארון
שבצורה סכמטית מצויר כאן. תודה. המגדל עץ שראינו שם מזכיר לנו את המגדל הזה, אבל זה רק כדי להבין מה הייתה הכוונה של הצייר הפרימיטיבי שלנו. הנה בית כנסת עם ארבעה עמודים. זה בעיר תומר שבפורטוגל. ואנחנו רואים שוב השפעה ספרדית, פורטוגזית, אבל גם ערבית. שימו לב, זה בית הכנסת בתומר, וזה בית כנסת בתזנית במרוקו. ארבעה עמודים מרכזיים שנושאים על גבם, זה בתי הכנסת היותר מתוחכמים. לעומת זה, בתי הכנסת, כלומר, בתי הכנסת וזה ארבעת העמודים, אני חוזר על זה, וכאן ישנו בטורקיה, בית כנסת, ביקור חולים באזמיר, נשען על ארבעה עמודים מרכזיים, זה בית הכנסת של גם כן באזמיר שאני לא נזכר בשמו, והוא שוב נשען על ארבעה עמודים מרכזיים, ובית כנסת בפרגמה, בית כנסת על ארבעה עמודים, ואני לא אכנס איך זה אחר כך מושלך גם להונגריה בגלל הכיבוש הטורקי שהיה בתקופה מסוימת בהונגריה. וכאן אנחנו רואים בית הכנסת העתיק באפרן, בערי האטלס, ארבעה עמודים, תקרה, תאורה, שימו לב לבית הכנסת ותעלה, גם כן במרוקו, באזור ערי האטלס, ארבעה עמודים שנושאים כיפת תאורה, בית הכנסת באפרן, ועוד אחד, תמונה נפלאה של בית הכנסת הזה במרוקו שבערי האטלס. תופעה הזאת מרתקת, ששוב ארבעה עמודים, כאשר ארבעה עמודים האלה לא מאפשרים את הדו-קוטביות. החזן נכבה אל העמודים האלה. מסגד שאנחנו כולנו מכירים באל-אקצא, שימו לב לבית הכנסת הזה בתוניס, אגב יש כאן שגיאה של פינקרפל, הצפון הוא בדיוק לכיוון האפור, ובית הכנסת הזה פונה דרומה, וזה היה מסגד, והפך לבית כנסת, ואחר כך הוסיפו לו את החלק הזה, והוא פונה מזרחה, והוא בית כנסת נוסף, על יד בית הכנסת העתיק של תוניס. ובית הכנסת הנקרא בן שושן, של... אני, יש לי זכות מהחמש דקות ממנה. אז... לא, את לא יכולה לקחת את האישית אחריות. אז עכשיו אנחנו רואים את בית הכנסת סנטה מריה, שנקרא סנטה מריה לבלנקה, שהוא פונה בעצם לכיוון, יש לו שתי פניות, יש לו כיוון אחד לכיוון מזרח וכיוון שני לדרום, וכאן יש לו פתח. יש לי סברה, בית הכנסת הזה נמסר ליהודים ב-1085, זה עידן הרקונקוויסטה. הנוצרים נהגו לתת ליהודים להשתמש במסגדים ישנים אחרי שגירשו את המוסלמים. זה המסגד של קורדובה, אתם רואים את הדמיון בין החללים הללו. בית כנסת אל טרנזיטו, וכאן אני אדבר קצת על קישוט עמוד אחד או הנסרית של בית הכנסת הזה, וזה משפיע על צפון אפריקה. זה שוב, אנחנו רואים מבטים שונים של בית הכנסת הזה, אל טרנזיטו של טולדו, לא של קורדובה שראינו קודם. ואם אנחנו נסתכל, זה החזית של ארון הקודש, אנחנו לא יודעים איפה הייתה הבימה, אבל כאן אנחנו רואים את בית הכנסת בדיר אל-מעאר במרוקו, והקישוטים הם בעצם לקוחים מהעולם של הערבסקה. או בית הכנסת של רבי יהושע בר דוגו במחנס, ואנחנו רואים את ההשפעה, אמנם לא ביפות של הסטוקי שבספרד, אבל הציורים מאוד מזכירים את זה. נושא אחרון,
זה בית הכנסת הזה, כאן אתם רואים שתי תמונות מורכבות. רבי עובדיה מברטנורה עובר דרך פלרמו, והוא רואה את בית הכנסת, והוא אומר, בית הכנסת גדול מאוד מאוד. וכשאני נכנס לבית הכנסת, יש במרכז, יש חצר, ובמרכזה מעיין בור נפלא, יפה יפה. ולכיוון קדמה מזרחה, ככה הוא אומר, ישנה, קדמה מזרחה זה לכאן, ישנה האחד, בתוך מעין קפלה, ובתוך זה נמצאים ספרי תורה ואושר הזהב שלהם והיהלומים, משהו בלתי ניתן לתיאור, והוא מראה את זה כשהוא פונה מזרחה. עכשיו, אם אני מסתכל, הייתי במקום, סרטטתי לי את המקום, ואז מסתבר שבית הכנסת דורך על כל מיני דרכים שהיו קיימות באותה תקופה. אבל אם אני ממקם את המסובב את זה ב-90 מעלות, בית הכנסת נמצא במקום שהוא לא דורך על שום דבר. אז זה הכיוון, וזה כיוון דרום. עכשיו, מסופר על היהודים שבאו מהמגרב, והלכו לפרידריך השני הנאור, לוציוס מונדי, הוא מתבקש לתת להם מקום להתפלל, והוא אומר, לא אתן לכם לבנות בית כנסת, אבל תשתמשו במבנה תפילה קיים. איזה בית תפילה קיים היה שם? רק אותם מבנים שגירשו את המוסלמים, וזה היה מסגד. זה היה מסגד שפונה דרומה לכיוון מכה, והיהודים התפללו בו בתוך בית הכנסת הזה. ככה אני סרטטתי לעצמי בדמיוני את התיאור של רבי עובדיה עם עצי פרי ועם חצר ועם הבאר הזאת, דרך אגב הבאר הזאת נמצאה בפלרמו, וכאן מקום של בית הכנסת. זה מזכיר את בית הכנסת של אמיר אלטובוגה בקהיר, מאוד דומה, אתם רואים את החצר, אתם רואים את המסגד עצמו עם העמודים, כמו שהיה בית הכנסת, או בספקס, שוב מאותה תקופה פחות או יותר. רבי עובדיה מברטנורה עובר משם ב-1434, והגנים שהיו שם שהוא ראה, היו על פי דעת בוטנאים מ-300-400 שנים לפניו. זאת אומרת שהבניין הזה נבנה ב-1100, ואכן זה המסגד שנבנה ב-1100. אחרון חביב, בית הכנסת של בגדד. אתם רואים חצר, אתם רואים פתוחה לשמיים, בימה מרכזית. המקומות האלה זה המקומות ששם היו ספרי תורה, הייתה באה המשפחה, נכנסת לאחד ההיכלות ומתפללת. עוד משפחה הייתה נכנסת לאחר אחר ומתפללים. בשבת, כל ההיכלות יחד יצרו את הצוותא של כל בתי הכנסת. וזה בעצם היופי של בתי הכנסת הבגדדים. ככה היה נראה חצר מוסלמית באותה תקופה. וכאן אני מראה בניין של חאן, של קרוון סראי, שהוא בעצם הבסיס לחשיבה הזאת של חצר, שסביבה טעים טעים. תודה רבה.